אוקיי, לאחר שראינו כיצד לבנות את המטריצת סימפלקס, לדוגמה לתרגיל 4.1, אני רוצה להראות לכם איך לפתור את סימפלקס בשיטת שני השלבים. כזכור לכם, ראינו שאי אפשר לעשות את למצוא נקודת התחלה באופן לבעיה הזו בצורה פשוטה. אז העתקתי את המטריצה, נקרא לה L, זה המטריצה הזו, אני מכניס אותה למחשב ואני רואה אותה. אז בואו נראה ככה, קבוצת המשתנים הראשונים i1 עד i4 זה המשתנים המדומים, x1 ו-x2 זה המשתנים שנתונים לנו, y1 ו-y2 זה המשתנים שהכנסנו כדי להפוך את הבעיה ללינארית, e1 עד e4 זה המשתנים שהכנסנו כדי שיהיה שוויון, ובים זה הקבועים של אי השוויונות. כדי לא לעשות טעויות ולייצב את הדוגמה, אני בכל שלב שאני עובר ממטריצה למטריצה, משלב לשלב אני משנה את שם המטריצה. כרגע זה השלב הראשון שאני עושה עליו פעולות, ולכן אני קורא לה L1. אני רוצה להסתכל על המטריצה L1, אני רואה בדיוק את אותה מטריצה כמו M. עכשיו אני צריך להפוך את I1 עד I4 לבסיס, ולכן אני צריך למחוק, לאפס את המספרים, את ה-1111 מפונקציית המטרה הדמיונית. אז אני אעשה את זה על ידי זה שאני אפעיל את הפעולות האלמנטריות הבאות. L, השורה השישית, מקבלת את השורה השישית פחות השורה הראשונה, פחות השורה השנייה, פחות השורה השלישית, פחות השורה הרביעית, פחות השורה החמישית. אם אני אעשה את זה, אני אראה את המטריצה L2, וכרגע ניתן לראות את המטריצת L2. מטריצת L2, הפונקציית המטרה המקורית שלי השתנתה, המטרה המדומה כרגע שאני עובד עליה, היא ויש לנו די הרבה מספרים שליליים, יש לנו מינוס 4, המקדם של x1, מינוס 5, המקדם של x2, מינוס 2, המקדם של y1, ומינוס 1, המקדם של e1, ו1, e2. אנחנו נבחר את הכי גדול, זה יהיה המשפט. אנחנו נחליט ש-x2 ייכנס, וכעת אנחנו צריכים לקבוע מי יצא. עכשיו, מה האילוץ שלנו? השורה הראשונה לא יכולה לצאת. השורה הראשונה לא יכולה לצאת כי זה פונקציית המטרה המקורית. השורה השנייה לא יכולה לצאת כי המקדם שם אין. השורה השלישית, התרומה שלה, אם אני אחליף בין השורה השלישית למשתנה x2, פונקציית המטרה, אני אחליף. זה נראה לי המינימלי, השורות הבאות זה יגדל במשהו שהוא גדול מאפס, ולכן המשתנה הפיבו הריבוע האדום, המשתנה המשתנה זה בעצם I2. השורה השלישית, אני מחליף את השורה השלישית, הפיבו שלי זה האיבר הזה, ואני מכניס את האלמנט השישי שזה בעצם צייר את המטריצה. אפשר לראות, אוקיי, אז אני עושה את הפעולות הבאות. אין טעם להפעיל את הפעולה על השורה הראשונה, גם לא על השורה הראשונה. השורה השלישית, גם לא מפעילים מה זה, השורה הרביעית זה בעצם הפעולה הראשונה שאני עושה. בואו נראה מה הפעולה שאני עושה. השורה הערבית מקבלת את השורה הערבית, פחות 3, שימו לב, פחות 1, זה המקדם הוא 1, אני פשוט מחבר את השורה השלישית לשורה הערבית, ומחזיר,
אז יוצא לי שהשורה השנייה, השורה הרביעית, מקבלת את השורה השלישית, מוריד את השורה השלישית. באותו אופן אני לא אומר שהשורה השנייה, החמישית, מקבלת את השורה החמישית, פחות שלוש פעמים השורה הראשונה. והשורה השישית תקבל את השורה השישית פחות פעמיים השורה השישית ועוד פעמיים פחות חמש ועוד חמש, זה בעצם יוצא מינוס חמש, זה יוצא פלוס חמש, ולכן כשאני אפיל את כל הדברים האלה אני מתחיל שלב הבא, נסתכל על המטריצה ונסתכל על מי נכנס למינוס. אוקיי, קודם כל בואו נראה, נראה שמי שקודם, ששתיים באמת נכנס לבסיס והוא אחד וכל העמודה שלו יהיה. עכשיו יש לנו דברים הרבה פחות שליליים, אבל זה נכנס 4 ומינוס 3, ניקח את היותר גדול, שזה אחד ייכנס והפיבוט שלו יהיה השורה השנייה, כמו שכתוב כאן, שורה שנייה יוצאת, ו-i1, ו-x1 ייכנס, ונפעיל את הפעולות האלמנטריות הבאות, נסתכל מה קיבלנו לאחר השורה הזאת באמת, הפיבוט שלנו 1, וכל העמודה הזו 1, נסתכל על תפיסת המטרה הנוכחית, קיבלנו רק משתנה 1 שהוא שלילי, y2, נכניס אותו נתחיל שלב חדש, נכניס אותו, נקרא לו L4, נכניס את Y2 לבסיס, הרביעית, R4 מהבסיס, וכן זה מה שאנחנו אומרים. כעת אנחנו צריכים לחלק ב-4, אז ולכן אפשר לראות שם Y2 מוכן, וצריך לעשות את הפעולות האלמנטריות האלה. אני אגיד ככה, אני אעבור על כל השורות, אפשר לראות שכל השורות הן אפס, השורה הראשונה פחות השורה החמישית, השורה השנייה פחות ועוד השורה החמישית, השורה השלישית פחות השורה החמישית, השורה הרביעית מקבלת את השורה הרביעית פחות ארבע פעמים השורה הראשונה, והשורה השנייה מקבלת את השורה השישית מקבלת את השורה השישית פחות שבע פעמים השורה הראשונה. ואפשר לראות שאכן הצלחנו לדרג את השלילית, שתיים למשתנה i4, ואז אנחנו במצב שאף אחד מהעין לא נמצא במצב. יותר מזה נסתכל, נשארנו רק משתנה אחד ש... יכולים להכניס אותו זה B2, מתחילים שלב חדש, בוא נראה מי נכנס, E2 נכנס, נכנס באמת השורה הראשונה תצא, השורה שוב קל מראה שאם אני מכניס את השורה הראשונה אני מכניס ל-E2 שליש, בעוד שאם אני מכניס השורה הרביעית חמישית קטן משליש, ולכן אני מכניס את השורה הרביעית עוד מכניס אחד, זה המינימום של שליש אחד וחמישית, ולכן הפיבוט זה המינימום האדום. זאת אומרת שהשורה הרביעית, המשתנה של השורה הרביעית של I3 ועוד ש-E2
שתיים נכנס. אוקיי, אז כרגע אני צריך להפוך את האדום, את המקדם של האדום לאחד, ולכן אני עושה את זה, ומקדם אחד, ואני עושה את כל הפעולות האלמנטריות כדי להפך את כל המוזר הזו פרט המקדם שנכנס. וכשאני אעשה את זה אפשר להסתכל על המקליט, אז ואכן הצלחנו להפך את כל המקדם. יפה, בוא נסתכל עכשיו על פונקציית המטרה. פונקציית המטרה כרגע היא חיובית, אין שום משתנה שנכנס, ויותר מזה ראינו שערך הפונקציית מטרה הוא 0, זאת אומרת, נצטרכו להכניס את כל המסה שהייתה לנו לתוך המשתנים שהם לא I1, I2, I3 ו-I4, ולכן ניתן בעצם למחוק שהרבה פחות יותר קטנה. בוא נעשה את זה, נחתים שלב חדש, ניקח את החלקים הרלוונטיים ונשמר את השמות. נסתכל על זה שבאמת אכן זה אותה מפריצה. שים לב שהחלקים הרלוונטיים פה, שימו לב שהשורה הזו ירדה, אבל למשל, אם אני אסתכל על השורה החמישית, x1 המקדם שלו 0, 0 מינוס 1, 1, 0, 0, 1, 1, מינוס 1, 0, 5, 3, 5, 5, 5, וכך הלאה אפשר לראות שהמטריצה הזו היא אחרת, היא תת מטריצה. עכשיו אני מתחיל לעבוד, כעת פונקציית המטרה שלי היא השורה הזו, שורה עליונה. בפונקציה הזו יש שני משתנים שליליים, או E4, רק E4. E4 הוא משתן השלילי היחידי שאני יכול להכניס אליו, ולכן אני אבחר אותו בתור משתן שנכנס. הפיבוט שלי הוא האדום, בוא נראה למה. פה היחס הוא 2, כאן הוא מספר שלילי, כאן היחס הוא גם 2 וכאן היחס הוא שליש. ואני בוחר את המינימלי, לכן מי שיוצא בעצם זה השורה 1, 2, 3, שהשורה הרביעית יפה. זאת אומרת המשתנה. אנחנו צריכים לנרמל את זה כדי שזה יהיה 1, ואחרי זה מה שנעשה, תנו לי את המספר הזה מוכן. ועכשיו נפעיל את הפעולות האלמנטריות ככה שנוכל לאפס את העמודה הזו. הפעולה הזו אין לנו יותר מקדמים שליליים, ולכן גם הפתרון האופטימלי של שליש, ואכן זה הפתרון האופטימלי, רק נגיד שיש לנו פתרון כזה שליש, פתרון כזה שליש. ארבע שני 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 שני